אז מה זה קשור לבוא לפה? מתחת לרצון מוגדר יש רצון. אתה אומר שכמו שיש רוצה לבוא, יש רוצה לבוא, בשניהם יש את המילה רוצה. נכון. יפה, זה אני מסכים איתך. יפה, אז מה מהווה את המילה רצון? מה מהווה את המילה רצון? כאילו, מה, בלי מה אין רצון? בלי תחושת האני. אין רצון בלי תחושת האני. כאילו, ברגע שאני מרגיש זה אני, זה לא אני, מתחיל... איך זה קשור ללהרגיש טוב, אבל לא הבנתי, איך הגעת לזה? אוקיי. רגע, אז מההתחלה, מה אתה אומר בעצם? מההתחלה, תתחיל מההתחלה. חם פה. תמשיך. הכל טוב, הכל טוב. פתח שלום, פתח, מה זה? חלק. קח, תשתה מים, שלא תמות. לא, לא, פתח בפרות התשובה. די, שקט בבקשה. סליחה, אני מדבר איתו וזהו. הלאה, דבר, תמשיך. בקיצור, יש את תחושת האני שהיא למעשה בלעדיה אין רצון. אחד בא לרב, אמר לרב. חם לי לשים ציצית בקיץ. הרב אמר לו, בגלם יותר חם. תבחר. אמר לו, אבל אולי יש מזגן בגלם. פתח את החלון, נו, מה יש? לא, ככה, לפרינציפ לא. לא, לפרינציפ לא. למה ככה? ככה, לא משנה. למה ככה? תתמודד. מה אתה לחוץ? אתה מדבר, מה קרה? דבר. מה, אתה לחוץ מלדבר? לא, מה פתאום? חם לי. מה קרה פתאום שחם לך? אני יכול לשאול במקום. חם פה. אתה רוצה קוביות קרח? לא, לא. אני מדבר איתו. עזוב, אני יכול לשאול במקום. אה? אני לא אוכל עכשיו. תהיה, שק, דה. נו. בקיצור, יש תחושת העני. זה בדיוק הבעיה, שזה בקיצור. התשובה לשאלה... אתה יכול להתחכם. לא, לא, רגע, תקשיב, אני מדבר איתך ברצינות. התשובה לשאלה שלך היא... שהשאלה שלך נובעת מזה שאתה אומר, טוב, בקיצור הבנו ש... לא, לא בקיצור. לא, אין בקיצור, אין בקיצור, אתה תסביר את כל השלבים. את כל השלבים. יש תחושת העני שבלעדיה אין רצון. מה זה אומר? זה אומר שברגע שאני יודע שזה אני, זה לא אני... אגב, זה לא נכון. בלי תחושת רצון אין תחושת עני, זה הפוך. זה רגע שיש רוצה ולא רוצה, זה שאני ולא אני. אם אין רוצה, אז גם אין אני. אפשר גם להסתכל על זה אחרת. אז למה אתה אומר את זה ככה ולא הפוך? בלי אני אין רצון. גם בלי רצון אין אני. נכון. אז למה אתה אומר את זה רק צד אחד? בוא תתחיל לדייק. בלי רצון אין אני, בלי אני אין רצון. נכון. אז בוא נגיד מהצד שבלי רצון, בלי אני אין רצון, אז אני יותר עמוק. תחושת האני יותר עמוקה. אבל למה אתה אומר, אוקיי, נניח, נו נניח. יפה. תחושת האני... אבל למה לשאול שאלה על משהו שהוא לא נכון? זה לא נכון שבלי אני אין רצון. זה נכון שבלי רצון אין אני. בלי תחושת האני התכוונתי. בלי תחושת הרצון אין תחושת אני. אם אתה לא תהיה קיים, לא יהיה רצון, אז אתה... גם אם לא יהיה רצון, אתה לא תהיה קיים, תבדוק את זה. אם לא יהיה רצון, לא תהיה קיים? כן. נניח שאתה לא רוצה כלום, איך אתה יודע שאתה קיים? אתה יכול לדעת, אתה יכול להרגיש שאתה קיים? תגיד שאתה לא רוצה כלום, כן? כן. לא. איך? למה בעיקרון? כאילו... תגיד שאתה לא רוצה כלום, מה זה לא רוצה כלום? לא חסר לך שום דבר. אם לא חסר לך שום דבר, איך אתה יכול לדעת שאתה קיים? אין שום רצון. נראה לי שפור זה יותר קשה. מה? אם אתה לא קיים, בטוח שאין לך רצון. לא, הפוך. אם אין לך רצון, בטוח שאתה לא קיים. בדיוק הפוך. לא נכון. תבדוק. גם אני אומר לך לא נכון. מה זה לא נכון? אני אתה כמו, לא נכון וזהו. תביא נימוקים. נימוקים? ברור. לפי הגדרה, אם אתה קיים. לפי הגדרה. אם אין לך רצון, אתה לא קיים. זה הגדרה. לפי הגדרה, אם אתה לא קיים, אין לך רצון. לא, לפי הגדרה, אם אין לך רצון, אתה לא קיים. אני מדבר איתו, הלאה. הפוך, אם אין לך רצון אתה לא קיים, בדיוק הפוך. לא, זה לא חשוב, זה לא חשוב האמת. חשוב, חשוב, חשוב. איך אתה רוצה לדלג לשלב הבא אם עוד לא הבנת את השלב הנוכחי? אז הגענו לשלב של רצון, בסדר? רצון הגענו. הגענו שאם אתה רוצה לאכול או לא רוצה לאכול, שניהם זה סוג של רצון. יפה. אז אנחנו מסכימים, רוצה לאכול ולא רוצה לאכול, זה שניהם סוג של רצון. כן. אז מתחתיו, לא משנה אם זה אני או לא, מתחתיו יש את השלב של ההפרדה. שאני מפריד בין דברים. תראה, כדי להגיד אני רוצה לאכול או לא רוצה לאכול, צריך להבדיל בין לאכול או לא לאכול. יפה. אז מתחתיו יש הפרדה. אמת. ההפרדה אומרת שלמעשה זה יש ואין. מה? יש לאכול, יש לא לאכול. זה נקרא הפרדה. זה הפרדה. זה השם להפרדה, נכון. אז מה יש מתחת להפרדה? יש ואין. מי אמר? אני. מה זאת אומרת מה יש מתחת להפרדה? לא מתאים. אם אני מפריד בין לאכול... רגע, לך על
פשט. רגע. אתה עומד מול... לך על הפשיעות. פשט. אתה עומד מול זה מול מיץ. אני רוצה לשתות, לא רוצה לשתות. זה הכל. אוקיי, מה השאלה? אז מה זו... אז מבחינתי בשרשרת הזאת יש, יש לאכול, אין לאכול, יש משהו אחר. יש כאילו... יש שבע. לא, יש... האין לאכול זה שווה ליש שבע למשל. נכון. אז למעשה מיטה, בשרשרת יש יש, ואין שהוא גם יש. בסדר? לא, לא הבנתי. יש לך יש לאכול? יש לך אין לאכול. ויש, כמו יש טלוויזיה? אין טלוויזיה, אבל יש משהו אחר. יש כאילו... אבל גם כשאין משהו אחר, יש משהו, כאילו, נכון. גם יש הוא אין וגם אין הוא יש. נכון. להגיד, אין אוכל, זה יש רעב. להגיד, נכון. אין רעב, זה יש נכון. אוכל. נכון. בסדר, אז מה אתה בא להגיד בזה? הגעתי לשלב של יש ואין. זה ברור. יפה. אם לא היה הבדל בין יש לאין, לא היית יודע אם אתה יפה. רוצה... יפה. לא היה מה, מה שאתה להגיד, אני רוצה לאכול או לא רוצה לאכול, זה ברור. אז השלב הבא, המהות שלהם למעשה, הוא משהו שלא הגיוני בעיניי. איך הגעת לזה? שיש להם מהות בכלל? כי הם שניים, לא יכול להיות שניים, זה מהות. לא הבנתי. יש ואין זה שניים? שני הפכים, כן. אז לא יכול להיות שהם מהות, כי מהות זה אחד. למה? איך הגעת לזה? מה זה אומר בכלל? כי... עזוב, עזוב, עזוב. אתה עכשיו רואה מולך, מה אתה רואה לאכול, מה אתה רוצה לאכול? שווארמה. בסדר? עכשיו אתה אומר, אני רוצה לאכול, או לא רוצה לאכול. יש מצב שאני אוכל, יש מצב שאני לא אוכל, זה הכל. מה עכשיו מסתבך לך פה? מה מסתבך לי פה? מה אתה לא מבין? אתה לא יודע, אתה רוצה לאכול, אתה רוצה לאכול, לא רוצה לאכול. מה השאלה? מהות? יש. מה אתה מדבר בכלל? תדבר איתי על החוויה שלך. אתה עכשיו עומד מול השוארמה. כן. הוא אומר לך, לשים שוארמה? או לא? זהו. מה אתה שואל? מה השאלה? זה אתה מבין, שוארמה, אתה יודע מה זה? אני שואל למה אני רוצה את זה. לא. אתה שואל למה אתה רוצה לאכול שוארמה? למה אני חושב שזה טוב וזה רע, כאילו... למה אתה חושב שלאכול שוארמה זה טוב? לא הבנתי לך. המהות של לאכול שוארמה... איזה מהות? איזה מהות? על מה אתה מדבר? על מהות? איזה מהות? לאכול שוארמה זה צורה, בסדר? צורה של מה? או, של מהות. אתה מבין את מה שאתה אומר? כן. אז מה השאלה? אבל אני לא מוצא את המהות. אז איך אתה יודע שיש מהות? זה כמו שאומר, אני רוצה להגיע לשכל ולא יודעת מה זה. איך אני יודע שיש מהות? אתה אומר, אני לא יודע מה זה המהות, אבל אני יודע שזה צורה של מהות. איך הגעת לזה? איך אני יודע שיש מהות? כן. כי לכל דבר יש מהות, לכל צורה יש מהות. אז מה המהות של לאכול שוארמה? אני לא יודע. כאילו, אני יודע, אבל... למה אתה עושה לכל דבר השמעות? אולי לכל דבר חוץ מלי לאכול שוארמה, אולי לזה אין מהות. אם אתה לא מצאת את המהות של כל דבר, אז איך אתה אומר יש מהות לכל דבר? אולי יש דברים שיש להם מהות ויש דברים שאין להם מהות. לא, לכל דבר יש מהות. עובדה שאני מגיע לרמות עומק מסוימות. ואתה מגלה מהות. לפעמים, לפעמים לא, כנראה שאין מהות. מה זה אין מהות? חייב להיות מהות. איך אתה הגעת לזה? איך הגעתי לזה? חייב להיות מהות. מה המהות של לאכול שוארמה, אני מבין? מה זה אומר? מה המהות של זה? מה זה אומר בכלל? מה זה אומר? אתה רוצה לאכול שוארמה? תאכל, לא רוצה, אל תאכל. מה זה? מה המהות של לאכול שוארמה? איזה שאלה הזאת? זה בדיוק כמו לשאול מה הסיבה הראשונה. מה אתה מדבר? עכשיו אתה בא לבוא לאכול שוארמה, אני שואל אותך, מה המהות של לאכול שוארמה? אתה אומר לו שאני רוצה לאכול שוארמה, זה המהות, נכון? לא. אז מה המהות של לאכול שוארמה? זה בדיוק כמו המהות של העולם, מאיפה העולם התחיל, אותו דבר. אני לא מבין מה אתה אומר. אתה, יש לך ראש קטן. לא. אני אגלה לך משהו, גם אתה לא מבין מה שאתה אומר, זה הבעיה. למה? מחדד לך משהו, הוא שואל שאלות על משהו, שהוא כאילו עשה דילוג, אמר טוב טוב, בסוף הבנתי שאין הבדל בין שאין, עכשיו רק נשאר לי לסגור את הפינה שלנו. לא נכון, לא הבנתי, אם הייתי מבין את זה לא הייתי בא לפה. לא, אתה קודם ששאלת שאלה, אמרת, טוב, אני חוקר, לא, ואני מגיע, רק לא. נשאר לי לסגור את הפינה לא, האחרונה, שאני לא חווה את היש ואין הזה. לא, לא נכון. איך הגעת לא לשם? לא נכון. בהנחה שאנחנו מתחילים משלב של יש ואין... למה, מה זה יש ואין? איך הגעת לשם? חכה רגע, חכה רגע. עזוב איך נגיע לזה. אם הגענו לשלב של יש ואין, והגענו למסקנה שיש מהות, בסדר? אז מתחת ליש ואין יש מהות שהיא אומרת לא יש ולא אין. זה המסקנה? כן. אוקיי, אז מה השאלה? אז השאלה, רק איך חווים אותה, כאילו איך מגיעים ל... את השלבים לפני שכבר חווית? כן, אז זאת השאלה הראשית, זאת התשובה. אוקיי, הבנתי, אתה שואל איך חווים... למעשה זה אין שכל. אתה שואל איך חווים את המהות האחרונה? כן. תשובה, כמו שחווים את המהות אחד לפניה. כן.
לא נכון. אתה מהות אחד לפני, אתה לא נכון. אבל יש ואין זה בשכל, והמהות האחרונה היא לא בשכל. השכל לא יכול לתפוס שיש ואין. אז מה אתה חושב? שאי אפשר לחוות אותה בעצם? לא, אני לא אמרתי את זה. אני שואלתי איך אפשר לחוות. אני שואלתי איך, לא אם אפשר. אני לא מבין. עד לשם הגעת, הכל הסתדר, הרעש נשאר חזרה כפינה הזאת? כן. הוא שלא. איך הגעת עד לשם? ספר לי איך הגעת עד לשם. בוא תכף שקעת לשם, תקפוץ עוד קפיצה. איך הגעתי לשם? שאלתי לכל דבר, כל שלב, מה מהווה אותו? כאילו, בלי מה אין אותו. וכמו שאחד אומר, נניח שככה, ונניח שככה, ונניח שככה, ונניח שככה, ונניח שככה, ונניח שככה, אז מה אני אעשה בסוף שככה וככה? אמרו לו, איך הגעת לשם? פשוט, זה מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם זה כל כך פשוט, אז תניח שגם הבנת את השלב האחרון. רגע, בלי מה אין רצון, בלי הפרדה בין יש להם. מה? בלי מה אין רצון. מה זה בלי מה אין רצון? אני רוצה משהו. מהו הדבר שבלעדיו אין רצון? בלי תחושת יש בהם. הפוך. מה הפוך? בלי רצון אין יש בהם. אתה עכשיו מנסה לחטט תוך כדי? למה? מה? בלי רצון אין יש בהם. בדיוק הפוך. בלי רצון יש בהם? לא נכון. תבדוק עכשיו. למה לא נכון? למה? מה אם תגידו את שלוש פעמים לא נכון, שלא הופך אצלנו לא נכון, למה? כי קראת בספר? אני חושב על איך להסביר. מה לענות? אוקיי, תחשוב איך להסביר. אני אומר הפוך. אם אין הבדל, אין רצון. לא, אם אין רצון, אין הבדל. הפוך. קודם אם אין הבדל, ואחר כך... לא נכון, קודם אין רצון, נכון? עכשיו כבר מראה לך שנבדל. אני אומר הפוך, אם לא יהיה לך רצון, הכל מתחיל ברצון. אם לא יהיה לך רצון, הרצון הוא מחויב. אם לא יהיה לך רצון, לא יש ולא יהיה אני ולא אני, לא יהיה כלום. אם אין הבדל, איך יעלה רצון? אני אומר לך, אתה רוצה להבין את זה, לחוות את זה, מה שזה לא יהיה, אתה רוצה להתקדם בזה? תקשיב, תתחיל מההתחלה. אל תרוץ לקראתי בספר, תתחיל מההתחלה. לא קראתי בספר, איזה ספר? אל תרוץ לשמעתי בווידאו, אוקיי? לא רץ לשם, מה אתה... אל תרוץ לקראתי בעבר. נסיף מסקנות. לא כאן נסיף מסקנות, תקשיב, מההתחלה. אתה עומד עכשיו מול ה... רצון. מול השווארמה. לא נכון. מול השווארמה, שהוא מביא לך שווארמה. אתה אוכל את השווארמה? אתה מבין שאתה אוכל שווארמה? אתה מרגיש את זה? אתה גם מרגיש את זה? אתה חווה את זה? נו. כן? כן. יפה. איפה השלב שבו התחיל להיות פער בין החוויה לבין ההבנה? תקשיב, שאתה אוכל את השווארמה, אתה מבין שאתה אוכל שווארמה? אתה חווה שאתה אוכל שווארמה, אתה נכון? אמת? כן. יש לנו סינכרון בין השכל לרגש. כן. מותאמים. עכשיו, אתה נכנס רמה אחת עומק פנימה, מה אתה נכנס? להבנה ש... למה אני צריך לאכול שווארמה? אוקיי, ואז מה אתה נותן תשובה? כי? טעים. אוקיי, אתה מבין שאתה רוצה לאכול שווארמה כי זה טעים? כן? כן. אתה מרגיש שאתה אוכל שווארמה כי זה טעים? אתה כאילו מרגיש את הטעם, אתה נהנה מהטעם? כן. יפה, עד כאן השכל והרגש מסונכרנים. יפה, הלאה, עוד אחד פנימה, מה יש אחריו? למה אני רוצה טעים? למה אני רוצה טעים? כי? כי זה טוב. אוקיי, אתה מבין את זה? כן. אוקיי, אתה מרגיש את זה? כן. מה, אתה מרגיש כאילו אני רוצה לאכול שווארמה, כי זה טעים וזה טוב לי. כן. עד כאן רגש ושכל מסונכרנים. נכון. יפה, הלאה, מה עכשיו? למה זה טוב לי? אוקיי, מה התשובה? אני רוצה שווארמה, כי זה טעים. ובשביל שזה יהיה טעים, אני צריך לאכול שווארמה. אם אני לא אוכל שווארמה, זה לא יהיה טעים. ולמה אני רוצה שזה יהיה טעים? כדי להרגיש טוב. כי אם אני לא... יהיה לי טעים, לא יהיה לי טוב. זאת אומרת, הטעים תלוי בשווארמה, והטוב תלוי בטעים, נכון? אם יש טעים, אם יש שווארמה, יש טעים, ואם יש טעים, יש טוב. אם אין שווארמה, אין טעים, אין טוב. באמת? לא. מה לא? מה לא? זה מה שאתה אמרת, אתה אוכל שווארמה כי זה טעים, וטעים זה טוב. מסקנה, אם לא יהיה טוב. אבל זה לא אומר שבשווארמה לא יהיה טוב, כאילו, זה העניין. בוא נבדוק, מההתחלה. שווארמה עושה לך טעים? כן. יפה. בלי שווארמה יכול להיות לך טעים? בלי שווארמה יכול להיות לך טעים? כן. אז למה אתה אוכל שווארמה? יש גם שווארמה לא טעימה. אז למה אתה אוכל שווארמה? אמרת, אני אוכל שווארמה כדי שיהיה לי טעים. לא.
לתאים, למהות של תאים, יש הרבה צורות. לא מתאים מהות, מהות, מהות. אתה לא שמר כי זה תאים, אתה בא למסעדה, הוא שואל אותך, למה באת לאכול שווארמה, מה אתה רעב? הוא אומר, לא, לא, באתי כי זה תאים. יפה, אתה מבין מה, מה זה מתאים מהות. עכשיו, אתה יכול שיהיה לך תאים בלי שווארמה? כן. אז למה אתה אוכל שווארמה? אז צריך לרדת הלאה. לא, ככה אני מבין את זה. תן לי תשובה בשפה רגילה, לא לרדת הלאה. תן לי תשובה רגילה, למה אתה אוכל שווארמה? כי זה תאים, ובלי זה לא יהיה לך תאים. מה הסיבה? אז בגלל זה הוא אוכל, בגלל זה הוא אכל גם אני לא אוכל. אבל מי החליט שהוא יאכל? אני אומר להתחיל בדברים הכי בסיסיים, לא לרוץ יש אין, אתה רוצה ללך לבסיס, אני אוכל שווארמה, למה אני אוכל שווארמה, ללך לבסיס. אז אמרנו, זה טעים וזה טוב. מי זה אמרנו? אני אמרתי. אמרתי, יפה, אז תסביר לי, כי? זה טעים. ובלי שווארמה לא יהיה טעים, ובלי טעים לא יהיה טוב. כן. אתה קודם אמרת שלא, עוד פעם, בלי שווארמה לא יהיה טעים, בלי טעים לא יהיה טוב, נכון? התכוונתי שהשווארמה היא לא הדרך היחידה על הטעים וטוב. אז למה אתה אוכל את השווארמה? אתה רוצה שווארמה? למה? כי זה טוב. כי שווארמה זה טוב. זה טעים, זה טוב. אוקיי, זאת אומרת שאם לא היית אוכל את השווארמה, לא היה לך לא טעים, ואז אם לא היה לך טעים, לא היה לך טוב. נכון? עד כאן נכון? יפה. עכשיו מה? למה אני רוצה טוב? אוקיי, כי איזה, מה נותן לך שטוב לך? שאם יהיה לי טוב, אז ככה וככה, ואם לא יהיה לי טוב, אז ככה וככה. מה הדבר הזה? עוד פעם, אתה רוצה לאכול שווארמה כדי שיהיה טעים. אם אני לא אוכל שווארמה, לא יהיה טעים. או ננסח את זה אחרת. אם אני לא אוכל שווארמה, יהיה פחות טעים, או יהיה טעים יותר מאוחר. כן. אבל השווארמה נתנה משהו, אוקיי? עכשיו, אתה רוצה שיהיה טעים בשביל שיהיה טוב. כי אם לא יהיה טעים, אז יהיה פחות טוב, או יהיה טוב אחר, או אני רוצה שיהיה לי טוב עכשיו דרך טעים. למה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אם תרגיש טוב, אז מה יקרה? מה יצא לך מזה? ואם לא תרגיש טוב... תחושת סיפוק כזה. אוקיי. אז מה אתה רוצה? תחושת סיפוק. כן. למה אתה רוצה תחושת סיפוק? כי... זה טוב. אוקיי, אז מה השאלה? אז אני אומר, לא, כל הרצון... עד כאן השכל ורגש מחוברים? כן. יפה. איפה שבעיה? לא, עד כאן הגענו שכל ורגש מחוברים. אני אוכל שווארמה כי זה טעים וזה עושה לי טוב. אז אני אומר, אני... אם אני לא אוכל שווארמה, לא יהיה לי טעים, יהיה לי פחות טוב, נכון? אמת? יפה. עכשיו מה? מה זה מגיע השאלה הקשה, למה אני רוצה טוב? למה אתה רוצה להרגיש טוב באמת? חשבתי זה מחויר. מה זה נותן לך? אוקיי, זה מחויר. אוקיי, אז מחויר. אז מה השאלה? כי איכשהו כנראה אני מבין שזה לא מחויר אמיתי. מה? כאילו, אני מבין שזה לא... אני לא סגור על זה שזה מחויר, כאילו. אוקיי. אבל אני לא יודע איך לחוות שזה לא מחויר. אתה מחפש את האמת או מחפש לחוות שזה לא מחויר? את האמת. אוקיי, זה מחויר. אז אני לא יודע איך לחפות שזה לא מחויר, זה מחויר. אז מה השאלה? פשוט, שווארמה עושה טעים, טעים עושה טוב, סדר לו את השאלה. וטוב, חייב לרצות להרגיש טוב. ואז אני לא משיג את השווארמה. אז מה לך? בדיוק. נכון, זאת האמת. אז מה השאלה? אז מה השאלה? איך להגיע לטוב הזה בדרך אחרת? זה אותו טוב בדרך אחרת? תוכל לשיפוד. לא, זה... מה לא? מה לא? זאת התשובה האמיתית. הוא צריך לשאול את השאלה, גם אני יכול לתת לו שאלות לשאול. הוא שהוא ישאל את השאלה שלו. מה שהוא עושה עכשיו, הוא שואל שאלה מתוך הרגש. הוא מנסה להבין מה הוא מנסה להבין. אבל לא במקום פילוסופי, במקום של פשוט. ככה רצית, לא? ככה צריך. ככה צריך, נכון, פשוט. איך על הבסיס, הכי בסיס. אתה עכשיו רוצה לשתות משהו, אין, אתה שותה משהו אחר. זה הכל, ואם אין, אתה סוגל, זה הכל הסיפור. מה מסובך?
אני רוצה למעשה, מה אני רוצה כאילו? אני לא רוצה לשבור את המחויב הזה. להרגיש טוב. אבל אי אפשר לשבור מחויב. מצד לא מצליח לשבור מחויב. מחויב פירושו שאי אפשר לשבור אותו. לא, זה לא מחויב אוניברסל, זה מחויב שלי. מה? זה לא מחויב... אתה מכיר משהו שלא רוצה להרגיש טוב? אתה אומר כיסא? רוצה להרגיש טוב? לא יודע. ואולי הוא לא רוצה להרגיש טוב. עבורך, אתה חושב שמחויב שתרצה להרגיש טוב? כן. אוקיי, אז מה השאלה? אז אי אפשר לשבור את זה, לא? אז אפשר לשבור את השלבים שעברנו. איזה שלבים? או שתשכנע... חיים או וכולי אולי. אוקיי, אז מה אתה רוצה? מה אני רוצה? כן, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, אדוני? מה אני רוצה? להרגיש טוב בדרך שאני אבחר, כאילו. דרך אחרת. אתה רוצה להרגיש טוב בדרך שתבחר. מה זה אומר, לדוגמה? לדוגמה, אם אני לא משיג את השוארמה, שאני אבחר דרך אחרת, אני ארגיש טוב. אז אבחר דרך אחרת. מי מונע ממך? זה לא תמיד זמין, כאילו, אני לא יודע איך לעשות את זה. מה לעשות? תן דוגמה, דוגמה, דוגמה. תן דוגמה, לדוגמה. אתה מרגיש טוב השוארמה, ו... באת מולך נגמר, נכון? יש לך אופציה, או לנסוע למקום אחר. אין, נניח נשרפו כל השוארמות בעולם. אוקיי, יש לך אופציה להגיד לו, עושים לך שיפודים. לא רוצה שיפוד, רוצה שוארמה. אז אין, מחויב שאין, אז אין. לא, אז זה לא הגיוני. מה לא הגיוני? לא הגיוני שאין שוארמה? לא הגיוני שאין. עכשיו נמצא לילה, סגור, זהו. אבל שוארמה זה צורה של הטוב, נכון? אז יש עוד צורות. סיבכת אותי עכשיו. אז, נו, אז מה הבעיה? אז תאכל משהו אחר, אומר לך אני צריך להמשיב פיתה עם סלטים. אבל אני רוצה שוארמה. בכל זאת. למה אבל? ברגע שאני רוצה את השוארמה. נו, אבל אין. אפילו שהיא לא המהות, אתה כאילו רוצה את השוארמה. איזה מהות? המהות זה טוב, אמרנו. מי זה אמרנו? אתה. לא, לא, אתה אמרת שאתה רוצה. אני אמרתי. אתה אמרת שאתה רוצה שיהיה לך טוב, וטעים עושה לך טוב, ושוארמה עושה לך טעים. נכון. יפה. אז איכשהו, למרות שזה רק השוארמה... מה עוד נגיד עושה לך טוב לאכול? קולה. לשן סיגר עושה לך טוב? שנים. אז לך, תשן סיגר. מה השאלה בעצם? לא, זה מקרה כזה דפוק. אוקיי, תביא דוגמה אחרת, נו. מה את חושבת? קשה להגיע לראשון. איזה ראשון? ראשון של מה? למהות הראשונה. איזה ראשונה? מניח אני רוצה כסף, בסדר? מיליון דולר, לא משנה. אוקיי, אז כאילו, ברגע שאין לי תחליף, למעשה אני סובל. נכון. אז השאלה היא... נגיד שאתה רוצה כסף ואין לך, אז אתה סובל. עד כאן זה נכון. במקרה הזה, הכסף הוא צורה של טוב. מה? הכסף הוא לא מחויב, הטוב מחויב אמרנו. לא הבנתי, לא. אני רוצה להרגיש טוב, זה מחויב. אתה רוצה להרגיש טוב? כן. יפה. זה מחויב. אתה יכול להרגיש טוב בלי כסף? כן. אפשרי, אז מה השאלה? אז אני לא חווה את זה. לא הבנתי, אז איך אתה יודע שאפשר להרגיש טוב בלי כסף אם אתה לא חווה את זה? כי הכסף הוא לא הכי עמוק, הטוב הוא יותר עמוק מכסף. הטוב לא שווה כסף, כסף לא שווה טוב. אפשר להרגיש טוב גם בלי כסף? כן. אתה מרגיש... לפי... יש אנשים שמרגישים בלי טוב בלי כסף. אה? יש אנשים שמרגישים טוב בלי כסף. אלה שיש להם כבר. לא, לא חייב. אלה שלא צריכים אולי. אני מכיר גם אנשים מאושרים בלי כסף. שצריכים ואין להם ומרגישים טוב? ומרגישים טוב. אוקיי, איך זה יכול להיות? זה אומר שזה לא מחויב. איך זה יכול להיות? תסביר לי, רק לא יודע, אני לא מכיר את זה, תסביר. תן לנו אינפורמציה. פשוט, זה לא... אם כסף לא שווה לטוב, זה לפי הגדרה, זה כבר לא מחויב. מה? לא הבנתי. אם כסף הוא בפני עצמו, הוא לא שווה לטוב, אז... לא, אצלך, אבל במוח שלך בלי כסף, רע. זה מחויב. נכון, אז אני שואל, זה בדיוק מה שאני שואל. נו. אפילו שאני מבין את השלבים, אני לא חווה את ה... איזה שלבים? איזה שלבים? רמות עומק. איזה עומק? בפשיטות, אתה רוצה כסף? כן, אין לך, רע לך, זה כל הסיפור, מה מסובך בזה? אבל כסף לא שווה לטוב. אז מתברר שאצלך כן. מה זה אצלך? אצל מישהו אחר לא, אצלך כן. אז אני שואל איך להיפטר מזה, גם... להיפטר ממה? אי אפשר להיפטר מזה. למה אי אפשר להיפטר ממנו? אתה חושב שאתה יכול להרגיש טוב לי כסף?
כן, אולי. איך יכול להיות כזה דבר? יכול להיות. למה אתה רוצה כסף? שירגיש טוב. יפה. אז איך תרגיש טוב בלי כסף? אבל כסף לא שווה להרגיש טוב. אז למה אתה רוצה כסף בשביל להרגיש טוב? אם כסף לא שווה להרגיש טוב, אז למה אתה רוצה כסף בשביל להרגיש טוב? משהו אחר. שאלה אחרת. אוקיי, אז מה התשובה? נכון, זו שאלה אחרת, אז מה התשובה? לא יודע. כנראה שזה פשוט מחויב, וזהו. לא, זה לא מחויב. איך אתה יודע שזה לא מחויב? אולי זה מחויב. כי עובדה שיש אנשים שלא מרגישים טוב גם בלי כסף. לא, אצלך זה מחויב, אצלם לא, אצלך כן. לא, מה אני? על אנדרון? מה אני על אנדרון? כשהיית ילד, היית צריך כסף להרגיש טוב? לא משנה, קודם כל כן, אבל לא משנה. אתה רוצה להתקדם או שאתה רוצה... לא, אני מנסה להבין מה אתה לא מבין. אתה מבין טוב מאוד. לא מבין כלום. אני מבין הרבה דברים. אתה צריך להתחיל מהבסיס. הבסיס כבר... עוד פעם הבסיס. מה הבנת? לחוץ חוזר, מה יש? הוא רוצה להגיע לאש ואין. לא יש ואין. תתחיל בבסיס. אתה רוצה כסף? אני בבסיס, כן. יפה. אתה חושב לעשות לך טוב? כן. אתה חושב שבלי זה יהיה לך רע? כן. אוקיי, אז מה השאלה? מה השאלה? תציבו. תשובות אפשר, אתה לא רוצה מתוכו להגיד מה שאולי. מה אני רוצה? אני רוצה להיפטר מהצורה הזאת של להרגיש טוב. לא הבנתי לך, אתה רוצה להיפטר מזה שאתה רוצה... אתה לא רוצה להרגיש טוב? אני רוצה להרגיש טוב בצורה שזמינה. מה שאני נמצא במציאות, לא מה ש... לפעמים אני משיג ולפעמים אני לא משיג. תן דוגמה, לדוגמה. לדוגמה, אם יהיה לי במקום מיליון דולר, חצי מיליון דולר, שאני גם אסתפק בזה או משהו כזה. אתה חושב שזה אפשרי? לפי הגדרה, כן. איזה הגדרה? כסף לא שווה לטוב. לא נכון. זה אומר שזה אפשרי, גם בלי... מי החליט שכסף לא שווה לטוב? אולי כסף כן שווה לטוב. מי החליט? כסף כן שווה לטוב. כן. לא, לא שווה לטוב. לא נכון. כסף לא שווה לטוב. כסף כן שווה לטוב. העובדה שיש אנשים שיש להם את כל הכסף והם לא מאושרים, אז זה לא שווה לטוב. כסף אצלך שווה לטוב, אצלך זה שווה לטוב. בסדר? אצלך כסף זה שווה לטוב. גם אצלי הוא לא שווה לטוב. אז למה אתה רוצה אותו? אז מה השאלה? כסף אצלך לא שווה לטוב? כי הסיכוי להגיע... כסף אצלך לא שווה לטוב? כי הסיכוי להגיע... כסף אצלך לא שווה לטוב? אתה יכול להיות מישהו גם בלי כסף? לא, זה לא קשור אבל. מה זה נקרא שווה? מה הכוונה שווה? כסף שווה לטוב? אם כסף, יש לך יותר סיכוי להגיע לטוב. יש לך יותר אמצעים להגיע לטוב. אמרתי, הכסף נותן לך אופציה להגיע לטוב. אופציה להגיע לטוב. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כסף נותן לך אופציה להגיע לטוב. אוקיי, מה אתה רוצה? טוב. אוקיי, אז מה השאלה? איך להחליף את האופציות? איזה אופציה אתה רוצה להחליף? כסף נותן לך אופציה להרגיש טוב, נכון? כסף נותן לך אופציה להרגיש טוב? כל אופציה ש... כסף נותן לך אופציה להרגיש טוב? יפה, מה הבעיה עכשיו? בעיה, כשאתה משיג את האופציה, הכל טוב, אתה מגיע לטוב. כשאתה לא משיג, אני רוצה להחליף את הרצונות. איזה רצונות? רצון... תן דוגמה. כסף, למשל. אבל אתה רוצה כסף? אני רוצה להרגיש טוב. אתה רוצה כסף? כסף אתה רוצה? להרגיש טוב אתה רוצה? כן. כסף אתה גם רוצה? כן. אוקיי, אוקיי, אז מה השאלה? השאלה, כשאני לא משיג את הכסף, אני רוצה להשיג אלטרנטיבה, להגיע לטוב בלי הכסף. כאילו, לרצות את המציאות כמו שהיא, באותו רגע. אבל איך אפשר? אפשר, אתה חושב שאפשר לרצות את החיים, אתה חושב שאפשר לרצות את המציאות כמו שהיא באותו רגע? אתה חושב שיש אפשרות כזאת? כן. איך? אם לא הייתי חושב, הייתי כבר סובד בשקט בבית. מה? אם לא הייתי חושב ככה... אני חושב שאין אפשרות כזאת, לדעתי. מה? שתרצה את המציאות כמו שהיא, אין אפשרות כזאת. אתה שואל אותי איך לרצות את המציאות כמו שהיא, תשובה, אין אפשרות כזאת. התכוונתי איך להגיע לטוב בדרך אחרת. לדוגמה, שתרצה כסף וכשיהיה לך יהיה לך טוב, כן. אין אפשרות. למה לא? כי אתה רוצה כסף. אם אתה רוצה כסף, אז מצד ההגדרה, אתה לא רוצה כסף? אז מה השאלה? אני רוצה להגיע... מה השאלה? אתה צריך לשים לב מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה. אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי. איך הגענו מזה לזה שאתה רוצה כסף? כסף אתה גם רוצה? לא.
אוקיי. מה השאלה? מה השאלה? מה השאלה? שהרצון הראשון שצץ בראש הוא צורתי, כסף. אבל צורתי. אני רוצה כסף כרגע, בסדר? שאני מתחושב על מה אני רוצה באמת, אני רוצה להרגיש טוב, בסדר? אוקיי. אז אולי תתחיל תמיד לחשוב על מה שאתה רוצה באמת, ואז לא תרצה כסף. הנה פתרנו, מה אמרת? כשאני חושב מה אני רוצה באמת, אני לא רוצה כסף. כשאני חושב, לא חושב על זה, אני רוצה כסף. מסקנה. תחשוב, מה אתה רוצה באמת? הנה פתרנו. אוקיי, אני רוצה באמת להרגיש טוב. אוקיי. ואז אני מגלה שאין לי כסף. אבל אמרנו שכשאתה חושב באמת, אתה לא רוצה את הכסף. אז עדיין, אז האופציות להגיע לטוב מצמצמות. אני לא הבנתי, אתה תסביר עוד פעם. אני רוצה להגיע לטוב דרך הכסף, בסדר? אתה אומר שאתה רוצה להגיע לטוב דרך הכסף, כי אם תגיע לטוב לא דרך הכסף, אז... לא, גם זה יהיה טוב, אז למה אתה רוצה להגיע לטוב בלי הכסף? אני רק שאלתי, אתה רוצה להגיע לטוב לא דרך, דרך כסף, נכון? כן. למה? כי בלי זה אי אפשר להגיע לטוב. יותר קשה, כן. יותר קשה או אי אפשר? יותר קשה. אבל אפשר להגיע... האם אתה חושב שאפשר להגיע לטוב לא דרך כסף? כן. אוקיי, מה השאלה? אז מה השאלה? אתה רוצה לדבר על יש ואין? מה אתה רוצה? טוב, הבנו? אני הבנתי. הבנו. הבנו? לא, מה הבנו? למה אתה מה השאלה שלך? מה אתה שואל? למה אני רוצה להרגיש טוב? לא הבנתי. למה אני רוצה להרגיש טוב? אתה שואל למה אתה רוצה להרגיש טוב? זה מקור הסבל, מה? אתה רוצה לא לרצות להרגיש טוב? כן. ואז מה אני אתן לך? אני לא אסבול. ואז? אז אני אסבול מזה שאני לא סובל. אוקיי, הנה, זאת התשובה. לא, אבל מה? תשובה, אתה רוצה להרגיש טוב כדי לא לסבול מזה שאתה לא סובל. מצאנו את התשובה, היית אצלך בספונטני. לא, ברצינות. ברצינות, אתה רוצה להרגיש טוב כדי לא לסבול מזה שאתה לא סובל. מה אתה רוצה? מה אתה שואל? מה השאלה? עוד פעם, מה התחלה? אתה, מה השאלה? תן דוגמה ביום יום, שאלה ביום יום, זה כיסא? אתה מראה כיסא? כן. מרגיש כיסא? כן. יפה, תתחיל משם, מה השאלה? אני רואה מולי... מה אתה רואה מולך שמציג לך? מה? מציג לי שאני רוצה להרגיש טוב. רק תשימו לב מה שאני אומר לה, השאלה צריכה לבוא ממשהו ממשי, לא ממשהו בדיוני כזה, אני רוצה להרגיש טוב, יש, אין, רצון, לא, הולך, פשיטות. עכשיו אני בבית, ככה, מה לא טוב פה? מה הבעיה פה? מה השאלה פה? הרצון עושה תסכול, כי אתה, עד שאתה לא משיג אותו, אתה כל הזמן מתוסכל. הרצון שלך עושה תסכול. כן, כן. שאתה לא משיג אותו, אתה מתוסכל? האם זאת אמת מה שאמרת? אוקיי, אז מה השאלה? השאלה היא איך לשבור את הדבר הזה, איך לשבור את הרגיש טוב, זה, את המטרה הזאת. איך אפשר לשבור אותו, אבל? רצון עושה תסכול, זאת האמת. נו. נו, אז מה השאלה? אם זאת האמת, אז איך אתה רוצה להילחם? אתה רוצה להילחם באמת? זאת האמת. האמת היא שרצון... אני רוצה להשתלט על הרצון. אתה חושב שאתה יכול להשתלט על הרצון? אולי, לא יודע. מה? לא יודע. מה אתה חושב? אני חושב שכן. אוקיי, איך? לא יודע. אוקיי, אז מה השאלה? איך לעשות את זה? למה אתה חושב שאולי אתה יכול? ניסית? כי... רגע, ניסית להשתלט על הרצון? על חלק. והצלחת? כן. על החלק, אבל מה לא קרה? על החלק השני לא הצלחת. נו. כן. וניסית על החלק השני להשתלט? לא על הכל אפשר, כאילו, אני לא הצלחתי עד עכשיו להשתלט על הרצון. אז מה השאלה? ולמרות שניסית, למרות שניסית. אז שאלה איך להשתלט? אולי אי אפשר להשתלט. מהצד שאפשר. רגע, איך הצלחת להשתלט על החצי הראשון של הרצון? לפעמים בדיקה פשוטה, אם אני באמת רוצה את זה, מגלה שאני לא באמת רוצה את זה. אוקיי, אז תעשה את זה גם על השני. גם על החלק השני, תעשה את אותו דבר. לא עובד לי, אני לא יודע למה.
מה אתה חושב? שלא התאמצת מספיק? תתאמץ יותר. למה שזה לא יעבוד לך? או שלא התאמצת מספיק או שאי אפשר, נכון? מה אתה חושב? למה זה לא עבד? כי? לא יודע. אפשרות השלישית. מה האפשרות השלישית? אנחנו מדברים עליו. אני חושב, תראה איך שאני מכיר אותך, כמה אני אשאל לך שאלה, תענה לי בכנות. כמה אתה רוצה להיות מסוגל להשתלט על הרצון? כמה זה חשוב לך? מאחד עד מאה? נו, כל מספר שנגיד, אז תעשה עוד אחוז. לא נכון, אתה לא יודע מה אני רוצה להגיד. כמה חשוב לך מאחד עד מאה להשתלט על הרצון? מאוד. מאחד עד מאה, כמה זה חשוב לך? אתה לא יודע מה אני הולך להגיד. כמה אתה רוצה להשתלט על הרצון מאחד עד מאה? כמה אתה רוצה? מאחד עד מאה, כמה אתה רוצה? 90%. אז 90% תתאמץ יותר. לא, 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 אני אתן לך את התשובה. אז 90% מהרצון? לא, אני אתן לך את התשובה, אם היית אומר לי ש-100% אתה רוצה להשתלט על הרצון, אז הייתי אומר, אם אתה 100% רוצה להשתלט על הרצון ולא הצלחת, זה אומר שאין אפשרות. אבל אם אתה אומר רק 90%, אז מה שאתה רוצה לעשות? אז כנראה, אתה צריך לרצות יותר. נו, ידעתי שתגיד את זה. נו, אז מה השאלה? איך? איך מה? איך להגיע לשם? להגיע לאיפה? להשתלט על הרצון. אמרנו, שתרצה אותו, להשתלט עליו. אתה רוצה להשתלט עליו? תרצה עוד יותר. לא מספק אותך? שהשתלטת עליו קצת? אז תרצה יותר. מה אתה אומר? אני מנסה להבין מה השאלה. אתה יודע, אני לא אמרתי כלום, אתה שאלת שאלה. אני מנסה להבין מה השאלה. מה השאלה? כן, מה השאלה? איך מחליפים רצונות? איך מחליפים רצונות? כן. איזה, מה זאת אומרת, למה לך להחליף רצונות? כי לא משיג את כולם, אז מה, אני צריך להחליף אותם. אתה חושב שאפשר להחליף אותם? אולי. אוקיי, ניסית? עוד פעם אתה חוזר לזה? אני שואל. לא לשאול אם ניסית או לא. תראה, אני לא מדבר מתוך חוויה, אתה כן. אני שואל עליך אם ניסית או לא. כן. נו, ומה תגידית, שאפשר להחליף אותם? לא תמיד. אוקיי. אז יש לפעמים שאפשר, לפעמים אי אפשר. נו. נו. השאלה אם אני לא הצלחתי שאי אפשר. אז אני שואל אותך שאלה אחרת. אתה חושב שניסית את כל מה שאתה יכול או שאתה יכול עוד? אם ניסית את כל מה שאתה יכול ולא הצלחת, אי אפשר. אם לא, אולי אפשר. צריך להמשיך לנסות. ומה אתה חושב? מה, אני חושב? באיזה נושא? עזוב אותך, אתה כבר... אייבת אותי. כבר תפסת אותי, שאל. מה אתה רוצה לדעת? אני אומר לך כזה דבר. זה לא כל כך משנה... אני אתן לך את התשובה. זה לא משנה מה אני אגיד לך. אם אני אגיד לך שאפשר, אתה צריך להתאמץ. אם אני אגיד לך שאי אפשר, אתה תמשיך לסבול כי אתה לא יודע שאי אפשר. אם אני אגיד לך אפשר להחליף את הרצון... מה הדרך בכלל שאפשר לבדוק אותך? להתאמץ עוד? איך הצלחת? מה זה להתאמץ עוד? אני אסביר לך. יש לך רצונות שהצלחת להשתלט עליהם? כן? יפה. איך עשית את זה? איך הצלחת להשתלט? בדיקה, אם אני באמת רוצה אותם. אז תבדוק, גם לשאר הרצונות, אם אתה באמת רוצה אותם או לא. איך? איך בדקת על הרצונות הקודמים? רמות עומק. רמות עומק. אבל הנה, יש לך רצון לכסף בשביל להרגיש טוב, ואיך אתה יכול להחליף את הרצון הזה? אתה חושב שבדקת עד הרמת עומק האחרונה שאתה יכול? מה זה רמת עומק האחרונה? אתה חושב שאתה יכול להעמיק עוד בנושא? לא. אז אי אפשר. אולי כן. אבל איך אפשר? אי אפשר להעמיק יותר. זה לא אומר שאי אפשר, אולי אני לא מצליח להגיע. לא, אם אמרת שהעמקת כמה שאתה יכול ולא ידעת, אז אי אפשר. אבל אולי אני לא בדרך בכלל. אולי אני בכלל לא בדרך הנכונה. אתה חושב שיכול להיות שאתה לא בדרך הנכונה? כן. אוקיי, איזה דרך עוד יכולה להיות? מאיפה אני יודע? אם הייתי יודע, הייתי שם כבר. אז למה אתה חושב שיכולה להיות דרך נכונה? דרך אחרת. למה לא? כי ניסית את כל מה שאתה יכול ולא הגעת. מסקנה אין. ואולי אני פשוט לא יודע את הדרך. אני רק אומר לך משהו, אם הוא לא היה יודע את הדרך, הוא לא רוצה להגיע לשום מקום. לא יכול לדמיין. לא, אתה בתוכך, אתה יודע את הדרך, אתה יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות, ואתה רק מנסה לשחק אותה כאילו אתה לא יודע. ואני מאמת אותך עם האמת שלך, כי אם באמת אתה בטוח שעשית הכל, אז לא היה לך ספק.
אם יש לך ספק, זאת אומרת שאתה לא בטוח שעשית הכל, ואתה צריך להתוודות, להגיד נכון, את זה ואת זה ואת זה לא עשיתי. אתה מבינים? בתוכו הוא יודע את התשובה, אתה יודע את כל התשובות. לא, רק אתה כזה עושה מניפולציה, לא, אני לא יודע. לא נכון. אתה חושב שעשית הכל? מה זה משנה? אתה יכול לעלות על דעתך שיש משהו שעוד לא עשית? כן. נו, אז הנה, אז אתה יודע, מה עוד לא עשית? אתה עשית? אני לא יודע מה לא עשיתי. מה יכול להיות ש... אתה חושב שעשית הכל עוד פעם? אתה חושב שעשית הכל? לא, אני יכול לעלות על דעת שלא עשיתי משהו או לא עשיתי משהו. מה יכול להיות שלא עשית? לא יודע. אולי הגעתי לתשובות הלא נכונות. אני אתן לך דוגמה, נגיד מה עוד לא עשית. כן. תגיד לשתות כל בוקר מיץ גזר, ואחר כך לשאול את השאלות האלה. עשית את זה? מה הקשר? אוקיי, אתה חושב שזה לא יעזור? לא. אוקיי, יש עוד משהו הגיוני שיכול להיות שיעזור שלא עשית? מי אמר שצריך משהו הגיוני? נכון, אבל אני מסכים איתך. מי צריך גזר כל בוקר שתית? מה קשור? מי אמר שצריך משהו הגיוני? אבל מה קשור מי צריך גזר? תנסה, מי אמר שצריך משהו הגיוני? גם אם צריך משהו לא הגיוני, מה קשור מי צריך גזר? זה לא קשור, זה לא הגיוני וזה לא קשור. אני אסביר לך גם את הקשר. מי צריך גזר טוב לראייה, נכון? ואתה צריך לראות דרך השכל, אז כאילו זה משפיע, גוף נפש משפיע. גזע מפתח את הראייה, ראייה שכל. נו. מה נו? מה אתה רוצה להגיד? אני מנסה להבין מה אתה שואל. מה אני שואל? כן. עד השאול לא הבנת? לא. מההתחלה. אתה הבנת מה אתה רוצה לשאול? אני הבנתי מה אני רוצה לשאול. לא, אני לא הבנתי. אם אתה אומר שאין פתרון, איך אתה מחפש את הפתרון? אני לא הבנתי. אני לא מבין מי מנהל את מי. אני את הרצון או הרצון אותי? אני רוצה להגיד משהו. אם אני אגיד לו, יש פתרון, זה לא יעזור. כי אני אגיד, אני לא מצליח. ואם אני אגיד לו, אין פתרון, זה לא יעזור. אגיד, יש לי בעיה. יש רק דרך אחת לפתור את זה. אם תעשה את כל מה שאתה יכול ותראה שאין פתרון, כשאתה תהיה משוכנע שעשית הכל, אז אתה במילה תפסיק לרצות. ואם אתה לא תהיה משוכנע שעשית הכל, אתה תמשיך לרצות. גם אם זה לא קיים. לא, אבל מה שאני מנסה להראות שהוא יש לו ספק. כי אם היית בטוח, אני קיים, יש לי רצון, רק זה מה יש. אין מה לעשות נגד זה, היית משלים עם זה. אז אמר, לא, אני לא בטוח. אז למה אתה לא בטוח? תבדוק למה אתה לא בטוח שזה מחויב. תבין משהו, גם לגלות שזה מחויב זה טוב באותו מידה, גם לגלות מחויב שיש לי רצון ואני צריך לסבול זה גם טוב, כי אתה לא נלחם בזה יותר. אל תנסה להיפטר מהמחויב, תנסה לבדוק האם הוא מחויב. אתה יודע מה אתה אמרתי? אל תנסה להיפטר מרוצה להרגיש טוב, תנסה לבדוק אם הוא מחויב או לא, אם הוא מחויב. מחויב? מה זה מחויב? אמא שלה מחויב. ברור, ברור. איך אני יודע שהוא לזה? אם הוא מחויב, לא תגידו אמא שלה מחויבים. או שהוא מחויב, או שלא, מה זה אימא של המחויבים? אבל הוא לא אבא ואימא של המחויבים, הוא רק אימא של המחויבים. בטח שהוא מחויב. אני מסכים איתך, אז לכן אי אפשר להילחם בו, אז מה אתה רוצה? אבל יש הרבה דרכים להגיע למחויב הזה. למה אני בוחר את הדרך מסוימת כל הזמן? אתה חושב שהדרכים האלה מחויבות? לא. אז מה השאלה? ואף על פי כן אני רוצה אותם. איך זה יכול להיות? אה? כי אתה לא, או שאתה לא בטוח שאתה רוצה אותם, או שאתה לא בטוח שהם לא מחויבות. שים לב. או שאתה לא באמת בטוח, אתה אומר כזה דבר, איך יכול להיות שאני מבין שכסף זה לא מחויב, ואני לא מרגיש שאני חייב שיהיה לי אותו. פרדוקס, מסקנה, או שאתה, פה משהו אתה משקר בטוח, משהו פה בטוח לא גני, או שאתה לא באמת בטוח שאתה רוצה את הכסף, או שאתה לא באמת בטוח שיש אפשרות שלא תרצה את הכסף. עכשיו, לא משנה מה תגלה, פתרת את הבעיה. אם תגלה, אני חייב לרצות את הכסף. תכנעתי, אם תגלה אני לא יכול לרצות את הכסף, אין בעיה, בשני המקרים אין בעיה, רק תבדוק מה האמת. זה הכל, לא משנה מה תגלה, אה? לא הבנתי. את רוצה להסביר לו? מי רוצה להסביר לו? נו, תסביר אתה אדוני. אתה רוצה את הכסף. אז אתה צריך לבדוק עכשיו, אם אתה חייב את הכסף, אם זה חייב, תבדוק. גילית שזה חייב? אין מה לעשות, אתה חייב. כל החיים תחפש את הכסף, אתה חייב, אין לך כבר יותר קונפליקט. אם אתה מגלה שזה לא חייב, זה רק אפשרי, אז גם פתרת את זה, כי אתה
לא חייב לשים את הכסף. אם אתה, יש לך תשובה סופית, אתה לא בקונפליקט יותר. אתה בקונפליקט, אז אתה לא יודע, אני חייב או לא חייב? אני כן חייב או לא חייב? אני אומר שאני חייב, אבל אני לא חייב. אני... מה? אומר שאני לא חייב, אבל אני מתנהג כאילו זה חייב. אתה צריך לדעת, אתה חייב, אין בעיה, אז חייב, אין מה לעשות. זה החיים, צריך להיות חייבים, אז לא. גם אם תגלה שאתה חייב, אין לך בעיה. אם תגלה שכסף זה לא מחויב, אין בעיה. אם תגלה שכסף זה מחויב, גם אין בעיה. אבל איך אני מגלה את זה? מה אתה חושב? תשאל את מה שעכשיו ניהלתי איתך את הדו-שיח. את הדו-שיח הבסיסי הזה. על הפשיטות, על הפשט, לא על ישבין, על הפשט. את השאלה הזאת, לשאול אותה 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100 שעות, עד שתגיע למסקנה. או אני לא חייב כסף, או אני חייב כסף. לא משנה, מה בסוף תגלה שתיים טובים? אם תגלה חייב כסף, נגמר, אין שאלה. אם תגלה חייב כסף, גם אין שאלה. נווה איך מגלה את זה? לא הבנתי. שואלים, האם אני רוצה כסף, אני חייב כסף? אז אני מסביר, כסף זה רק בשביל להרגיש טוב, וזה למרות שאני מרגיש... אתה חושב שאתה יכול להרגיש טוב גם בלי כסף? 100%. אתה חושב שאתה יכול להרגיש טוב גם בלי כסף? לא בטוח. מה אתה חושב? אתה לא יודע? אוקיי. מה אתה חושב? אני חושב שאולי לא. תן לי טענות ש... ויכול להיות שכן, יכול להיות שאתה יכול להרגיש טוב בלי כסף? כן. יש לי שאלה. בלי כסף אי אפשר להרגיש טוב. אתה יכול לתת לי איזה נימוקים שבלי כסף אי אפשר להרגיש טוב? בלי כסף אי אפשר להרגיש טוב. אתה יכול לתת לי איזה הוכחות? תקשיב, האם חייב כסף כדי להרגיש טוב? לא. לא? לא. אוקיי, אז מה השאלה? למה אני רוצה כסף? בכל זאת. למשל. אם תסביר לי למה אמרת שלא, אז נבין למה אמרת, אז תסביר למה אמרת שלא. כי מתצפיות, אנשים אחרים מרגישים טוב בלי כסף. לא, אוקיי, אתה צודק. אתה יכול להרגיש טוב בלי כסף? לא בטוח. אתה יודע? יש לך תשובה? אתה לא יודע, נכון? אוקיי. האם אתה חושב שיכול להיות שבלי כסף אתה לא יכול להרגיש טוב? שיכול להיות שבלי כסף? אתה לא יכול להרגיש טוב. האם אתה מבין את ההיגיון שאומר שאתה בלי כסף לא יכול להרגיש טוב? אתה מבין את ההיגיון הזה? כן. למה? תן לי הוכחה נגיד. תוכיח לי שאתה בלי כסף לא יכול להרגיש טוב. תן דוגמה. אני לא יכול למלא את הרצונות. יפה, יפה. עכשיו, האם אתה חושב שיכול להיות שבלי כסף תוכל להרגיש טוב? תן לי הוכחה לזה. אז תמלא את הרצונות. מחויב שאם לא תמלא את הרצונות יהיה לך רע. מחויב שאם לא אחרי כסף לא תמלא את הרצונות. יפה, אז אי אפשר להרגיש טוב בלי כסף. מה אתה לא מבין? מה אתה לא מבין? גם להבין שאני חייב כסף זה גם כן אושר. אני לא מבין איך הצורה הזאת של להרגיש טוב הפכה למחויבת, אני לא מבין. איזה צורה, איזה מחויבת. להרגיש טוב...